כל יום אני מגיע פה, או ב10, 9:30, 8:30, תלוי בזמן שלי. עליתי לארץ 1952, מבגדד. הייתי בגיל 16. הגענו לשער עלייה. אחר כך חלקו אותנו, הלכנו למעברה. אני בן כמה עכשיו? 77. התחלתי לעבוד. שנת 65, משהו כזה. עד היום אני פה. באים אנשים הרבה, תיקונים, וגם כן באים בשביל לתפור חליפות, מכנסיים, והם מכירים אותי, באים מחיפה גם כן. משהו מיוחד זה עבודת יד, העבודה שלי. מי שבא לפה רוצה רק עבודת יד. מי שרוצה הדבקה, הוא הולך בחוץ לעשות הדבקה. שיקנה מוכן יותר טוב, אבל מוכן זה לא כמו הזמנה. לא יושב על הגוף יפה, זה אחרת וזה אחרת. המכונה הזו בגיל 26 שנה. עד היום לא תיקנתי אותה, ואני עובד בה עד היום. יש לי 3 ילדים, 3 בנים, ויש לי 7 נכדים. כולם בסדר כמוהו. כל החיים יש עבודה, כל הזמן. אין יותר טוב מה שזה. בן אדם עובד, מרוויח קצת כסף, הולך הביתה כמו שצריך. חס וחלילה אף פעם לא סלחתי לאף אחד. טוב לי, אני מבסוט מהחיים, מבסוט מהילדים, מבסוט מהאישה, מהכל.